אנחנו מתקרבים כעת לאחת השבתות המיוחדות ביותר שיש לנו במשך השנה, שבת שנקראת שבת הגדול, על שם הנס המפורסם שהיה בזמן יציאת מצרים. אז י"ד בניסן חל ביום רביעי, אז השבת שלפני הייתה י' בניסן. וביום הזה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שיאמר לעם ישראל שכל אחד משחו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח, לקחת כבש, לקחת אותו לבית, לקשור אותו לקרעי המיטה, יום י' ד' בצהריים לקראת הערב, תשחטו אותו, תצלו אותו שהריח יתפשט בכל מצרים, כי עם ישראל גם הושפעו, היו שם הרבה זמן, האדם מושפע לרעה, גם הם היו עובדי עבודה זרה של הכבש, אבל כך אי אפשר לתת להם את התורה. הם עכשיו מאמינים בקדוש ברוך הוא, אבל צריך בידיים לקחת את הכבש הזה, לשחוט אותו, לדעת שזה הבל הבלים, אין כאן עבודה זרה, צריך לבטל אותו לחלוטין בידיים. והמצרים רואים ויוצאים מדעתם. את האלוה אתם רוצים לשחוט, אבל למה לא אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ביום רביעי, תיקחו את הכבש הזה, יום י' ד' בניסן, לכו לשוק, תקנו כבשים ותשחטו אותם. היה צריך לעבור כאן תהליך של חינוך. 4 ימים שעם ישראל רואים את הכבש בבית, והוא יודע, אני עוד מעט שוחט אותו. ביום רביעי אני שוחט אותו. ואז הוא מרגיש התקוממות בתוכו. לשחוט את הכבש, אבל זה אלוהות. אומר לעצמו, זה שטויות. דמיינתי שזה אלוהות. יש בורא לעולם. עד שביום רביעי שחטו את הכבש הזה. והנס הגדול היה שביום שבת כל המצרים רואים את עם ישראל ורוצים להרוג אותם. מתקוממים עליהם. זה האלוה שלהם. ולא יכלו לעשות להם דבר מהפחד, מהיראה שנפלה עליהם. השבת הזו נקראת שבת הגדול, ואנחנו כל שנה ושנה קוראים לשבת הזו שבת הגדול, כדי לזכור את היסוד הזה, לא רק זכר למה שהיה, אלא להפיק גם לקחים לעצמנו. ראשית, לדעת שכשיש לנו בלב סוגי פולחן שונים, לאדם אחד זה פולחן של תקשורת, אצל אדם אחר זה פולחן של להסתכל במה שלא צריך להסתכל, אצל אדם אחר זה איבוד זמן, אצל השני זה לשון הרע, ההוא רכילות, זה בן אדם לחברו, בן אדם למקום. בימים האלה יש מסוגלות לשחוט את הכבש הזה. אני משנה את החיים שלי לטובה, ואז באמת מגיעים לגאולה שלמה בליל הסדר. והמקובלים כבר ציינו שאותה הערה שהייתה יורדת לעולם בימים ההם, חוזרת על עצמה בכל שנה ושנה. כמה צריך לנצל את הימים האלה של שבת הגדול, לחזק את עצמנו בשמירת שבת כהלכה, לחזק את מכרנו. המרחב הציבורי גם כך שובט. ואנשים בביתם כבר היו 2 שבתות לפחות, כמה, ברוך השם, רק בהידברות, הטלפונים שהגיעו ומגיעים על קבלות של שמירת שבת, שאנשים לראשונה בחייהם שמרו שבת ומבקשים לדעת איך עושים את זה, ואיך משיגים פלטה ואיך מתקדמים, יש התעוררות גדולה, הלבבות פתוחים. כל אדם יזכור, יש לי חבר בעבודה, לא פגשתי אותו כבר שבועיים, להרים אליו טלפון, מה שלומך, איך עוברים הימים האלה, מה דעתך עכשיו שבת הגדול, בוא תיקח עליך שמירת שבת, תחזק את עצמך, תדבר עם אשתך, תעשו קידוש כהלכה, שעון שבת יקבה וידליק, אין שעון שבת, תשאירו את הסלון ואת השירותים דולק ואת חדר השינה כבוי. ונחזור שוב לחיי שגרה בעזרת השם, נחזור לעולם נקי יותר, נחזור אנשים ונשים נקיים יותר, טהורים יותר, ואין ספק שריבוי הזכויות שיש לעם ישראל יכול להוביל גאולה מהירה. לא לחינם אמרו, בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל. כולנו זוכים לשמור את השבת הקרובה, והשבת תשמור עלינו. חייגו כעת 073-222-1313 ותזכו להירשם בספר הזכויות שהתברך על ידי גדולי ישראל. תארך הגרלה בין הנרשמים על סט מהודר לשבת. בשבת הגדול תצאו גדולים. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.